היום הגענו למקום יפהפה, אל תיתנו לירוק הזה להטות אתכם, זה לא שאנחנו נמצאים בצפון, אלא אנחנו נמצאים 8 קילומטר מערבית לבר שבע. לצידי נמצא יונתן, שהוא בעצם יסביר לנו למה הגענו לכאן. יונתן, מה שלומך? אני בסדר, תודה. אתם הגעתם לקיבוץ חצרים. קיבוץ חצרים זה אי ירוק, זה נכון, הוא אי ירוק בלב המדבר. מסביבנו, ממש מעבר לגדר, יש מדבר. ובאתם היום לשמוע כאן בעיקר על החוכובה, שזה דרך שלנו גם לעשות את המדבר קצת יותר ירוק, אבל קצת יותר מזה. אז המשכתם את המסורת החקלאית של הקיבוץ? החוכובה, שאותה אנחנו נראה בהמשך, זה הענף החקלאי הגדול ביותר היום כאן בקיבוץ. אנחנו נאחזים בקרקע, וזו דרך שלנו גם לעשות את המדבר קצת יותר ירוק. ולמה דווקא חוכובה? חוכובה בגלל שבעיקר חוכובה זה גידול מדברי, שבעצם ייבנו אותו לכאן ממדבריות אחרים בעולם, מדבר סונורה בארצות הברית, אמריקה, מקסיקו, משם הבאנו את החוכובה לכאן. המדבר הוא זה שבעצם הכתיב לנו את מה להביא. וכשחושבים על מדבר, חושבים על ניהול נכון של משאבי מים, של משאבים בכלל. וצמח החוכובה הוא צמח שנבחר מכמה צמחים אחרים לשמש כמוביל שלנו בחקלאות המקומית. הסתובבתי וראיתי שאין פה עובדים זרים. אנחנו קיבוץ שיתופי. כמעט בסוגריים אפשר להגיד עדיין, ואנחנו רוצים להיות קיבוץ שיתופי. יש לנו אמנם שכירים במשרות כאלה ואחרות, אבל בשטח אנחנו עובדים עם אנשים שלנו בלבד, זאת אומרת חברי חצרים, מכל הגילאים. את יכולה ללכת ולראות, יושבים על הטרקטורים, אנשים ממייסדי הענף, שהם כבר יותר מגיל 70, ועד צעירים שבעצם גמרו צבא וממשיכים את המסורת ביחד איתנו. מתי המפעל הזה הוקם? המפעל התחיל ב-1990, בעצם זה התחיל כשטח חקלאי, כגידול חקלאי על מנת לחסות את השממה פה בנגב, שיהיה לנו מה שנקרא ירוק בעיניים, וגם לתת עבודה לחברים, עם מטרת רווח כמובן לקהילה. עיקר הייצוא שלנו בעצם הוא לאירופה ולארצות הברית, במנות שוות או בכמויות שוות. הייתי אומר ש-40% לכל אחד משני האזורים, ויתר ה-20% הנותרים זה מדינות אחרות כמו אסיה, אפריקה, וחלק קטן בישראל. לצערי, ישראל היא מדינה קטנה, והכמויות שניתן למכור פה בארץ הן יחסית טובות, אף על פי שהקוסמטיקה בישראל התפתחה בצורה מדהימה בשנים האחרונות, עדיין השימוש בחוכובה הוא די מוגבל. יונתן, מהו צמח החוכובה? הצמח הוגדר לפני משהו כמו 200 שנה, והגיע אלינו באמצע שנות ה-60, בעצם על ידי חברת דלק בשיתוף עם המכון לשימושים באוניברסיטת בן גוריון. הגיע לכאן להתאקלמות, הוקלם במשך כמה שנים, לא הצליח, ננטש, ובסוף שנות ה-80 חזרנו אליו בעצם כגידול תעשייתי בקיבוץ חצרים. למה הביאו את הצמח הזה לכאן? כיוון שהתוצר של הצמח הזה זה שמן בעל תכונות נדירות בעולם שלנו. התכונה המרכזית היא שטמפרטורת השריפה שלו היא כמעט 400 מעלות צלזיוס. זה גורם לשמן להיות מאוד מאוד עמיד לטמפרטורות גבוהות, ולכן לשמש כלובריקנט משוחח במנועים. ולמה הוא משמש היום? הרעיון להשתמש בשמן הזה בהתחלה כשמן סיכה למנועים ירד בגלל המחיר הגבוה מאוד של השמן הזה, והיום בעצם מי שאימץ את השמן הזה היא תעשיית הקוסמטיקה, אחרי שבעצם גילו את התכונות המדהימות שיש לו לגוף האדם ולשיער ולעוד יישומים קוסמטיים שהיום הם מאוד מאוד טרנדיים, אנטי-אייג'ינג וכו'. אתה
תעשיית הקוסמטיקה בעצם משלמת היום את המחיר הגבוה של השמן הזה. אם את תשווי את המחיר של השמן הזה לשמן מינרלי שבא מהאדמה, מתזקיקי נפט, אז ההבדל כרגע עומד על בערך פי 10, שזה יותר יקר מהשמנים האחרים. ובנוסף, תעשיית הדלק העולמית היא תעשייה ששורפת הרבה מאוד שמן, ועדיין אין מספיק שמן חוכובה בעולם בשביל התעשייה ההיא. אז מי שמאמץ את השמן הזה היום, זו תעשיית הקוסמטיקה באופן כרגע בלעדי. זה הצמח של החוכובה וזה הגרעין או הפרי? בעצם זה הפרי והגרעין, זה אותו דבר. הגרעין של החוכובה הוא בעצם התוצרת שאנחנו עושים את המאמץ לאסוף כאן. הוא מכיל 50% וקס נוזלי, שעבה טבעית לגמרי, ובתהליך הייצור, שהדבר היחיד שאנחנו עושים, לוקחים את הדבר הזה, מוחצים אותו ומוציאים ממנו את הנוזל שבו. 50% נוזל, 50% פולפה. כמה דונם יש פה? בעצם מה שאנחנו רואים כאן באופק הזה ובאופק הרחוק יותר שם, אנחנו רואים בערך חצי מהשטחים שיש לנו כאן בקיבוץ חצרים. בכלל אנחנו הגענו ל-3,000 דונם של מטע, שבעצם הדבר הגדול שבו זה שאנחנו מנסים לנהל אותו ביעילות מרבית, חיסכון במשאבים, חיסכון במים. השטח הגדול הזה שאתם רואים כאן מנוהל על ידי בן אדם אחד מבחינת הגידול וההשקיה, כאשר הוא נעזר במערכת ממוחשבת אלחוטית ששולטת בעצם על כל הגידול של הצמח מבחינת ההשקיה. ואומנם לא רואים כאן את הצנרת, וזה בגלל שהשטח הזה הוא עם השקיה תת-קרקעית.